כן. מצלמים סרט הטונה הצוללנית. מסתבר שטונה היא חלצית דולפין. הופה, הנה, צוללת 1, 2, יואו. 4. קלטו והיא מרימה את הסלע! גבלה! טוטו! את תותחית! תותחית על! והיא הולכת למשימה נוספת! עוד פעם את אותה אבן! יואו, אני בשוק, אני פשוט בהלם. הנה, הופה, היא צוללת עוד פעם ומרימה! הופה, החליק לך טונה. היא פשוט צוללנית, אה? יואו. תביא לפה. היא לא מוותרת, כלבה טובה, טוטו, תסתכלי פה, תגידי שלום. יופה. תעשי שלום. שלום. והנה מטומטם, תעשה שלום. שלום. תעשה שלום. שלום.